פרחי בר זו שיטה שמתבססת על 38 סוגי צמחים ופרחים. זו בעצם שיטה שמביאה את עולם הרפואה של תדרים. השיטה מתבססת על 38 סוגי תדרים שלוקחים כל מיני צמחים, פרחים, מגדלים אותם, כותפים אותם ללא מגע של יד אדם ומשרים אותם במים. ואלינו כמטפלת בפרחי בר זה מגיע תמציות כל תמצית עם השם שבעצם מותאמת לאותו צמח ופרח שישרו. לאחר מכן המטפלת לוקחת את אותה ערכה ותמציות שמגיעות אלינו ומזה היא מרכיבה תמצית שמותאמת אישית ללקוח. צורכים את זה בהתאם למה שהמטפלת רואה לנכון, זה מ3 פעמים עד 6 פעמים ביום. המטפלת מכינה את זה מדולל ומוכן לשתייה. זה שונה מצמחי מרפא, שצמחי מרפא זה בעצם צמחים או פרחים שהם טחונים, זה בעצם חומר פעיל, ובפרחי בר התהליך הוא בעצם על התדר של אותו צמח ופרח. ככה שיש בזה הרבה יתרונות, כמו זה שאי אפשר להיות אלרגיים לזה, אין לזה טעם, לוואי מאוד מאוד חזק, לא יכול להיות איזשהו סימפטום רע או שלילי כתוצאה מהשתייה.